חגיגת מבצעי 60 וולט מבית אברון התחילה עכשיו. אז יש לנו את הפייטר מיני. הוא מגיע עם מנוע של חברת בוש. פעם שמעתם על קורקינט עם מנוע כזה? פייטר 10 מגיע עם מנוע עוצמתי שייתן לכם כוח מטורף גם בעליות. אם אתם מחפשים כלי קיצוני באמת, הפייטר 11 מחכה לכם אצלנו. כמובן ששלושתם מגיעים עם סוללה 60 וולט, 26 אמפר, עם טווח נסיעה מטורף. הזה מבית אברון מחכה לכם אצלנו בחגיגת מבצעים מיוחדת. קורקינטים ברמת דבורה נביאה 1 בית שמש מחכים לכם. חגיגת מבצעי 60 וולט מבית אברון התחילה עכשיו. אז יש לנו את הפייטר מיני. הוא מגיע עם מנוע של חברת בוש. פעם שמעתם על קורקינט עם מנוע כזה? פייטר 10 מגיע עם מנוע עוצמתי שייתן לכם כוח מטורף גם בעליות. אם אתם מחפשים כלי קיצוני באמת, הפייטר 11 מחכה לכם אצלנו. כמובן ששלושתם מגיעים עם סוללה 60 וולט, 26 אמפר, עם טווח נסיעה מטורף. הזה מבית אברון מחכה לכם אצלנו בחגיגת מבצעים מיוחדת. קורקינטים ברמת דבורה נביאה 1 בית שמש מחכים לכם.